כן, יאללה, שיר עליהם, כי מופיע בפוסטר המדהים הזה. מה דעתך על הפוסטר, שיר? ממש יפה, כי אני שם כמובן. תתמכו באלי, זה חשוב לי, אני בו מייצגת את אלי, חשוב שכל אחד ילך ויבחר באלי, צריך שינוי בעיר הזאת. מה התגובות שאת מקבלת על השאלת? שאני יפה. חוץ מזה? שכל הכבוד שאני עושה ופועלת, ושאני פועלת במטה, בואו למטה, תתנדבו, חשוב, צריך עזרה. תודה רבה לכל התומכים ולעוזרים, צריך אתכם, בואו. כל הכבוד על כל העבודה, אלי כהן ינצח, זו השאלה, וסתם שנהנה. פורים שמח. פורים שמח. תודה שירה.